רוצה. ערב טוב. שמחה ונרגשת לפתוח את הערב במחזמר משני צידי החומה. מכבדים אותנו הערב הרב משה לחובר, חבר המועצה הממונה על הנוער, משה קייזלר, מנכ"ל העמותה לחינוך בלתי פורמלי, חיה גוזלן, מנהלת המחלקה לחברה ונוער, מריטו קבדה, מנהלת מחלקת הצעירים מהגג, רפי אמין, חבר המועצה הממונה על הצעירים, יושבת ראש מועצת הנוער העירונית אלמוג בן משה, הורים ואורחים נכבדים. להקת צעירי השרון הוקמה לפני כ-16 שנים על ידי המחלקה לחברה ונוער והעמותה לחינוך בלתי פורמלי בנתניה. מאז היא להקת הדגל של המחלקה ושל העיר באירועים שונים. טקסי הזיכרון העירוניים בכיכר, אירועים שונים של משרד החינוך והתרבות, אירועים עירוניים ועוד. כיום מונה הלהקה כ-25 משתתפים. במשך שנות פעילותה העלתה הלהקה מספר מחזות זמר. הבזאר הגדול, הערב מחזמר בשיתוף היכל התרבות, סלח שבתי, ובשנה שעברה את המחזמר מרי לו, משיריו של צביקה פוק. הלהקה מתאמנת מדי שבוע במועדון הנוער העירוני באזור התעשייה פולג בניהולה של קידן אומנות. במהלך השבוע מגיעים למועדון הנוער העירוני כ-100 בני נוער לפעילויות שונות בתחום האומנות. הקבוצות שונות ומגוונות, וביניהם יצירתי, קבוצת העוסקת בתיאטרון בניהולה של הגברת שירלי עודד דורן, הרכבים מוזיקליים של נגנים ויוצרים צעירים כחלק מפרויקט מקורוק בנתניה, קבוצת מחויבות אישית על הבמה וליצנים רפואיים וכמובן מועצת הנוער העירונית. לאורך השנה הקבוצות עורכות ערבים מגוונים בהם הם מציגים את עבודתם בפני הורים וחברים על בימת המועדון ובאירועים מרכזיים ברחבי העיר. מעבר להפקת האירועים השנתיים, הקבוצות נהנות ממפגשים חברתיים וערכיים בנושאים שונים. המחזמר שנראה הערב עוסק בדילמות שבני נוער מתמודדים עמם ביום יום. נושאים כמו דימוי עצמי, סטיגמות, אלכוהול, אנורקסיה ועוד. חברי הלהקה עברו סדנאות בנושא מטעם הרשות למלחמה בסמים בניהולה של איילת שמיר, וכן עברו תהליך בתוך הלהקה יחד עם גלית חדד, מפיקת הלהקה, וגלית דהן, המנהלת המוזיקלית. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לכן על עבודה מסורה, על נאמנות וחריצות שאין שניים לה. גלית דהן עובדת עם הלהקה כבר 16 שנה ועושה זאת באהבה אמיתית. עצמה הייתה נערה בלהקה. עמדו לצידה לקראת המחזמר הבמאי ג'וש סגי, הכוריאוגרפית רינת יעקב שבעברה הייתה נערה בלהקה, לאבי דדוש על התפאורה, לאירן אבו על התאורה והגברה, לוויקטוריה מנשרוב על צילום חברי הלהקה ולאפרת סביר על העזרה והתמיכה. תודה מיוחדת לקידן אולמות על העזרה, התמיכה והליווי בהעלאת המחזמר והוצאתו לפועל. תודה גם למוטי פנחסי ממנהלת מרכז העיר. תודה רבה למתנ"ס דורה שמארח אותנו, למנהל המתנ"ס נדב קמיל, לרחל המזכירה, לחיים, ליוסי החיים על ההחזקה, לאריה נעים רכז הנוער ששיתוף הפעולה הזה ועוד רבים מפעילות של המחלקה לחברה ונוער צומחים בזכותו. לסגי אבודרה מרכז הקהילתי ולשווה בת השירות ממרכז מעשה של גרעין איתן. תודה לצוות המחלקה בראשם חיה גוזלן, המנהלת המדהימה, יעל ואורית שסייעו לנו לקראת האירוע הזה. תודה לכם הורים יקרים על האמון לאורך השנים, על העבודה המשותפת לקראת המחזמר ובכלל. ותודה לכם על התוצרים הנפלאים, חברי הלהקה המדהימים, שמתמידים מדי שבוע ועושים עבודה נפלאה. מיד אחרי הברכות יעלו ויבואו להקת צעירי השרון. אני רוצה להזמין את הרב משה לחובר, חבר המועצה הממונה על הנוער, לשאת את דבריו. ערב טוב לכולם. אמרתי למנחה המדהימה כבר בדרך לכאן שאני גאה בה ולא בפעם הראשונה, עוד תוצר מדהים של המחלקה לחברה ונוער, תענוג ממש להצמיח כישרונות של כאלה. זה חוץ לתוכנית, נכון? הרבה התרגשות יש לקראת וסביב הערב הזה.
את ההתרגשות חשתי כבר בכניסה, כולם באו כאן דרוכים, ובצדק. יש הרבה סיבות להתרגש. בעיקר, נוכח העובדה שלהקת צעירי השרון יודעת להפיק במשך השנים אירועים ברמה הגבוהה ביותר שיכולה להיות. הכישרונות שצמחו, הכישרונות שהצמיחו בעצם, גלית דהן עם עבודה באמת שאי אפשר להעריך אותה בשום פנים ואופן, והשנה גם כן עם החיזוק החדש, שוב תוצר של הגברת חדד הצעירה מתוך הלהקה עצמה, תענוג שיש דברים שכאלה. אבל אני רוצה לדבר על עוד משהו. כישרונות בלהקה ללא ספק, כישורים מוזיקליים בוודאי ובוודאי, יש משהו הרבה מעל ומעבר לזה. גאווה למדינת ישראל, בוודאי, במשך השנים הלהקה מייצגת את מדינת ישראל בכבוד גדול בחוץ לארץ, בארץ, באמת, תענוג. חברות בלהקה, שזה ערך כל כך חשוב, בוודאי שקיימת ומשדרגת והופכת את החבר'ה לערכיים הרבה יותר. אבל יש משהו מאוד חשוב מעבר לדברים האלה. אנחנו לא יכולים להתעלם כאן הערב מהמציאות שבה אנחנו נמצאים עכשיו, מעובדה שהרבה, יש מאות אנשים במדינת ישראל שנמצאים עכשיו בביקורים אצל פצועים בבתי חולים. אנחנו נמצאים במצב של מבוכה, אנחנו רואים מצב של מתח, ואנחנו לא יודעים מה יקרה. הרבה חבר'ה שואלים את עצמם, מה אני צריך לעשות בעצם בימים האלה? מה התפקיד שלנו? אני רוצה לספר לכם משהו לא קשור לערב הזה, אבל פגשתי קבוצה של 30 בני נוער בערך, ביום 50 בלילה, שהחליטו להוציא מעצמם הרבה מאוד מרץ, לעשות כל מיני מעשים שלא יעשו מפני שהמצב דורש את זה. התשובה של להקת צעירי השרון במשך השנים, ועכשיו עוד יותר, במיוחד, לבוא ולהפיק אירוע שהמשמעות שלו היא משמעות ערכית. אירוע שהוא לא רק מוזיקלי, עם הכישורים והכישרונות הטובים ביותר, הרבה מעבר לזה. מדובר כאן, וזה מה שקורה במשך השנים, באירועים בעלי משמעות ערכית, דברים שתורמים לחברה, אירועים שמחנכים, שמראים דוגמה לבני נוער. כאשר תראו את המחזמר המדהים שיהיה כאן היום, אני לא ראיתי, אבל אני יודע, אתם תראו את המשמעות הערכית וכמה חשוב, כמה חשוב לבוא ולהעביר מסרים בצורה כזאת. זוהי התשובה שלנו, אנחנו לא פראי אדם. אנחנו עם מוסרי, ואנחנו רוצים להביא דוגמה כנוער מוסרי. יושב כאן מולי אלמוג בן משה, יושב ראש מועצת הנוער והתלמידים, שמשאת נפשם היא באמת לבוא ולומר, כן, אנחנו הנוער הערכי, הנוער הערכי הוא הנוער המוביל, ואנחנו רוצים לשמש דוגמה לאחרים. אני לא יכול להודות לכולם, עשתה את זה כבר במערכה המדהימה שלנו. אבל אי אפשר שלא לציין את מר משה קייזלר, המנכ"ל המיתולוגי של עמותה לחינוך בלתי פורמלי כל הזמן. הגברת חיה גוזלן, המנהלת של המחלקה לחברה ונוער, אי אפשר בלעדיה. לידיה יש לנו חברת מועצת עיריית חדרה, שירלי עודד, אבל היתרון שלה זה לא חדרה אלא נתניה. שוב, הכל כאן, במועדון שאותו מנהלת לנו היום בהצלחה גדולה מאוד כבר כמה שנים, קידן האחת והיחידה. מכיוון שמרעיתו לידך מחא לך כפיים, אני מבקש בחזרה גם כן, מה זאת אומרת? אי אפשר בלי זה, אי אפשר בלי זה. אז מרעיתו כמובן, מנהלת המרכז לצעירים, מה זה קשור אלייך? אני החלטתי שזה קשור, זה בסדר גמור, שלא החלטתי קשור אליה. אני רוצה שוב להודות באמת לכל מי שתמך ועשה והכל. אני רוצה לאחל להורים שנמצאים כאן, כי כל כך הרבה מתרגשים, הולך אתכם הורים לוקווי שיגמור כבר, תנו לנו לראות את המחזמר, אז אני מסיים. אני מאחל לכם הרבה נחת, ואני רוצה לומר לכם ההורים,
תהיו גאים בילדים שלכם, יש למה להיות גאים, שיהיה לכם הנאה גדולה, הנאה מרובה, ורק הרבה נחת ושמחות, ושישמע רק בשורות טובות בלבד.
אבל גם אני רוצה לשמוע. אני עושה את זה. מגביל, לא מגביל, רק נמצא את הרעות. חברים, בואו נשאר, תוציאו את הפנים, מתים, רעיונות. טוב, יש לי משהו רעיון? מה עם פנמיה? איך אפשר לעשות על הזמנים שתסתמיד את המגיעה? נכון, לא אכפת לי, רואי, לא אכפת לי, ראשי, חברים. Mama.
אפילו לא יודע שקר לא תפוח וכל כוחות הכובד שבי קוראים לו רוח אמרנו
והחלטנו שהבמה כרגע זה שני מוטיבים. נכון, תקשיב. בצד אחד של הבמה אנחנו, בצד השני, עמית. גאיה? למה את איתנו? האמת היא שאני מעדיפה להישאר עם עמית. אז אם יש איזה קטע שיאפשר לי לעשות שמיכה, אני אשמח. הבנתי. צריך לחשוב על זה. עמית, מה איתך? יש לך משהו להוסיף? לא, לא כרגע, לא ממש, אני צריכה ללכת. אני חושבת שאני אלך איתך. מה, נראה לכם שהיא נלווה? נראה לי. למה שתעלב? נו, בוא נמשיך. עדיף, קיבלת נגישות. יש לי מה, היא לא אמרה שהיא לא רוצה, או שהיא נכון משהו אחר כך. טוב, צריך את זה בגור, לא? אני אבדוק אותה. חלקת. הבעיה שלך, מה את חושרים? אל תדאגי, לא עובדים מזה. זה מה שמעניין אותך כרגע? כן. Thank you.
בחוץ, מירב, הבחורה לא כל כך מעוניינת. מה אני עוזר לצאת מהדיכאון? מה לא מעניין? זה לא סבור. מי אמר? נו, אז בשביל זה אתה שותק? אם היא תדעי בטוח, לא תמצא. עזוב אותו, זה טעם החיים, אין על הרבה. תראה, רואי. אני לא כמובן, מה שאתה איתו כל הזמן, רק מדי פעם. אני בסדר עם זה, מי שלא מעלה לו ביי ביי. קורא, אתה ממש מכיר. לראות אותך גם בבית ספר, בהפסקות, עד היום לא נעים להעיר לך. אבל שאתה גורם את הורים, שהוא תמיד טוב ולטוב, זה כבר לא לעניין. אם אתה לא דואג לעצמך, לבריאות שלך, לטבת שלך, לשיניים, לצלילות, כל מה שאת לא עושה. ואין לי מלא דרך חזרה? אוקיי. אבל לגרור בטובי? זה כבר לא לעניין. יאללה, יחננה, למה באת היום? יש מסיבות. באמת שהרבה זמן הבאתי, כי לא רציתי להיות איתכם. אתם כל הזמן שותים, מסטולים, מסריחים לאלכוהול, ומדברים על דברים חשובים. עונה! יעמוד לא בורם! יעמוד לא בורם! מספיק! יעמוד בטובי! מה זה? יעמוד בטובי! ועכשיו תן עמלים? לאן אתה תגיע?
והפער יגדל ויחריב לי
לחזור ואפוך את הכל. Let's go.
אין לי רפרטואר ראשי, חוץ מזה, עוד יום, המדריכים צריכים להגיע. עמית, מה איתך? שמעתי שנעלמת. לא, היא לא נעלמה, הכל בסדר. אז מה קרה, עמית? אני לא יכולה עכשיו, תכף יגידו. עמית, אין פה אף אחד. תשמע, זה מסובך. אתם הבנים המתבגרים לא מתעסקים במה שאנחנו אמרנו מתבגרות מתעסקות. אצלנו זה יותר מסובך. פחות נסביר את זה, עמית. כן, מה את אומרת? זה שלך. אני אבחר מימים יבואו ואומרו שנה תחלוף
איזה אנשים
תעוף מה שלא יפה אתכם בכוח. Thank you.
שעשית לליה, חשבתי שאם נתבלש במסיבה אין איזה סיפור. אה, תתחיל עליה. צריך להגיד לה שאתה איפה שקט, לא קשור לצבע, או שאנחנו עוד שנת מן ההתבעה. את יודעת מה? אני מסתמכת על בורי עולם ששר את השוק לך, אבל אז מה? היי, אלף. מה קורה? שכוונה, עיגולים של אמונה,
תחיו, תסתימי לי. סתם מרמת הפנים, החבר'ה לא נותנים איתנו בבית ספר. אפשר לפחות להגיד להם שלום? נכון. אוקיי. תקשיבו, לא נראה לי רוצה שצריכים לקבל את זה. אני לא בטוח. תודה. גם לי נשבר מהמלחמות. שלום זה מילה נעימה יותר. כמו שיש לך עם עצמי, אני רוצה להשלים בהם כולו. אתם רואים? זה לא כל כך קשה, שרוצים. בואו נלך להם. יאללה. תגור פה עד אני
זה היה מושלם, חבר'ה, תודה רבה לצעירי השרון! זה היה פשוט מופע מרהיב, כל כך אקטואלי ונכון, ואני מקווה שאני אראה אותו עוד, עוד על הרבה הרבה במות, וכל בני הנוער בנתניה יחוו אותו. זה הזמן לומר תודה ענקית, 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 לאחת והיחידה, שעושה רבות לטובת הלהקה. גלית דהאנה יקרה, בואי לפה. אני רוצה לתת לך חיבוק ונשיקה. אני רוצה גם להזמין את ג'ורג' שגיא הבמאי, שעזר לגלית. אני רוצה להגיד תודה לגלית חדד, המתוקה, שעזרה ועמלה קשות לקידן. היה יופי, חבר'ה אתם נהדרים, תודה רבה. איפה את גלית? אני רוצה קודם כל להודות לילדים המקסימים האלה, מגיע להם, נחיות כפיים ענקיות. הם עבדו מאוד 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 קשה, ואפילו היום לא הולכו לבית ספר. אני רוצה להודות לחיה, שמלווה אותי כבר 16 שנה יד ביד, ונותנת לי לחלום ולעשות את מה שאני רוצה. אני רוצה להודות למחלקה לחברה לנוער, לעמותה לחינוך בלתי פורמלי. אני רוצה להודות לאיש יקר שעובד איתנו כל השנים ונמצא פה במקרה היום, עמנואל אלאלוף, שמקליט אותנו והוא על המוזיקה. תודה רבה להורים המקסימים שנרתמו ועזרו, לאמא של חנית ולהורים של אשר ולכל ההורים בכלל באופן כללי. תודה רבה לכולם. ותודה רבה גדולה וענקית לגלית שהיא יד ימיני, שבלעדיה לא היה קורה שום דבר. גלית גדלה בלהקה, היא זמרת מדהימה, אתם לא יודעים כמה, אתם עוד תשמעו עליה. ולאחד וליחיד, ג'וש שגיא, מגיע לו. ג'וש הוא שחקן ובמאי ענק. והוא נקשר לילדים, והילדים נקשרו אליו, והיה פה תהליך עבודה מדהים. ועל כל זה תודה רבה לכולכם. תודה ונתראה רק לאחרות. ושמחות ודברים טובים, בעזרת השם.